שלוש, ארבע, אז למה לא שמעתי? או, הנה. בוקר טוב, סליחה, איחור גדול, זה... לא ניתן תירוצים. אם כן, אנחנו אוחזים פה במאמר, ויאמר לי יינוס מוכרחי, שהוא מאמר המשך למאמר הקודם של ואי נפיודי, ששם הרב דיבר על התגלות יחידה, התגלות פנימי, סעתיק, על ידי מושיח, וגם פה הרב ממשיך עם אותו עניין. הרב פתח את המאמר בשאלה, מדוע, מה המוכר חיידש הזה? מה המוכר חיידש הזה? לא, מה, הפתרה יפה, הכל טוב, אבל מה דווקא, זה העניין? תלה את זה בכל מיני עניינים ודברים. וגם כן, הלחיצים שם, מה זה כל כך מוכרח, ועדיי להבין זה, הרי מחוזר לנקודה של המאמר הקודם, שמשיח, יש בו שני עניינים, זה לא הגדרה שהרבי אמר אותה במאמר הקודם, אבל הוא אמר שמשיח יש מהוסי של משיח, ויש פעולוסי של משיח. מהוסי של משיח זה ועריך בירס השם, ופעולוסי של משיח זה משיח בא להחזיר צדיקים, משיח כל, והדגשה, משיח בא בשביל להחזיר צדיקים בתשובה. כן, ואם כן אומר פה, מביא פה הרב, שזה באמת קשור אחד משני, מכיוון שהראייה של משיח היא ראייה, לא, זה לא, ראייה דרך האף, כן, מכיוון שמשיח הוא טוב, כמו אמרת לכם. כן, כל אחד, השפיטה שלו היא רק דרך הדברים הגלויים. ההסתכלות היא רק דרך הדברים הגלויים. ואילו משיח, ההסתכלות שלו היא דרך הערכה, שזה חודר, הוא רואה הוא מגיע למקומו של האדם. בואו, אנחנו הגענו עד, תודה רבה, כפי, בואו. שזכר לי, הנה רבי יוחנן בן זכאי. כן, כן, תן, אני אקרא, זה בסדר, אורילה. כן, אנחנו אוחזים בשורה מתחלת עצם, סגור סוגריים, כן? שלכן, הנה, כפי שאורי אמר, הנה רבי יוחנן בן זכאי, הנה אף שלא הניח, הוא לא הניח דבר גדול וקטן ממי, והוא היה הוא. כן, רבי יוחנן בן זכאי, כל התורה כולו. מכל מקום, אמר, איני יודע, ואיני יודע באיזה מקום הולכים איתי. אז בצורה הפשוטה, הוא לא ידע, אני הולך לגיהינום או לגן עדן. אני לא יודע מה המסלול שלי. איך זה יכול להיות? הרי הוא באמת, הוא היה... לא נדבר מצד האמת, לא מצד נקודת האמת, בסדר, ההיסטוריה שפתה אותו, כן? ההיסטוריה... אבל הנקודה היא מצד הידיעה של, הוא ידע שהוא לא הניח דבר גדול וקטן, זה לא שהוא חשב ששחד את טייסס בגיטים. הוא ידע שממעשה מרכבה ופה ושם וכל הדברים. זאת אומרת, אז איך הוא יכול להגיד? זה שאנחנו יודעים שהוא ראש בני ישראל, והוא הציל את התורה, והוא זה. לכן הוא מביא פה שלא הניח דבר גדול וקטן, את העניין הזה שהוא הציל את התורה, זה איך אומרים... זה אנחנו היום יודעים את הדבר הזה, אבל הוא ידע שהוא יודע, והוא מונח והוא עושה, וכל מקום, הרי אני יודע בדרך מולכים אותה להיות, שכוחות הגלויים איזו הוראה לעצם, כן, הוא דיבר על זה כן, בוויימר הקודם, גם כן, רק אגב, רגע, ולכן, הנה אמיתות המשפט, אפשר להיות רק שידע כל העניינים עד העצם, זאת אומרת, מה זאת אומרת? רגע, אז מה הוא חשב שהוא לא הניח תפילין? אז מה הוא חשב שהוא חילל שבתות? לא. אבל אם העצם שלו מונח בדבר, אז יכול להיות שמה שהוא עשה את זה, זה בשביל, אני יודע, בשביל לקבל שישי, או שאולי הוא למד את כל התורה כולו בשביל שיקראו לו רבן, לא סתם, לא רבי יוחנן בן זקן, רבן יוחנן בן זקן. אז בסדר, אולי זה לא ממש צליעה בגיהינום, אבל
יש פה איזה... עכשיו, רק אני רוצה להעיר נקודה קטנה. יש פה, בואו נסתכל, תסתכלו מה, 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 מה רבי עושה פה. במאמר הקודם, הופיע רבי יוחנן בן זכאי, רבי יוחנן בן זכאי, הופיע. אבל הופיע בהקשר אחר. הופיע בהקשר אחר, לא, בעניין הזה, על העצם. כן? הופיע על העצם, אבל לא בעניין שחזיר צדיקים את תשובה. בעצם העניין, עוד פעם, אני אחזור קצת את הדברים. שם במאמר הקודם, הרב דיבר על זה, שעל הערכה ונקודת העצב ואיך שהוא יודע להסתכל, והוא לא הביא שזה החזרה בתשובה. פה הרב מביא את זה בפן של החזרה בתשובה. תכף נראה. כל ההמשך פה, זה צריך, אני אדגיש את זה. להיות שכוחות הגלויים אין זו הוראה לעצם. דלכן, הנה, אמיתת המשפט, אפשר להיות רק שידע כל עניינו עד העצם. וזהו עניין דמורך ודיים, אין מריח ושופט, שכן נתבר לאל שהחותם, נותן חזרה על כל, על כל הקבולה של שם, שהחותם שער המוחין, היינו פנימיות המוחין, כן, בזה הוא רומז פה לדין שם, ש, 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 שגם כן, שיש, יש, הפה הוא, שהוא, הוא שער ללב, אבל הוא גם למוחין. למוחין, מה של המוחין זה לחיצוניות המוחין, כן? אבל להצטיירות של שכל, למבנה הלוגי. אבל חותם ושער המוחין, האם פנימיות המוחין? והתדררה אשר בחותם ישנו, לא רק נקב ימני שמגיע לבחינת חיים, כי גם נקב השמאלי שמגיע בבחינת חיים דחיים, היינו, העצם שזה עניין דמייר ודוין, כבר זה מגיע למדרגה של מקיף דיחידה, כן, זה מגיע עד למקיף דיחידה, ולכן זאת אומרת שעל ידי הריח, היינו שעל ידי זה, שעל ידי הריח, היינו שעל ידי זה מגיע בעצם שלו, זה מגיע בעצם שלו, זה נוגע בעצם שלו, מגיע, זה יכול להיות, זה יכול להיות כמה פירושים, יש שמעתי וורד כזה של, לא ממיתי נותן, אבל אומרים גם שמוסי יגיעו מייס למייסה וייסאי, מתי יגיעו, מתי, כן, אונריר, זה ככה, מתי יגיעו, לא שאני, I will arrive there, כן, שאני, הגענו לתל אביב, ומתי ככה, תיק, מתי זה רק, זה יהיה בבחינה שנגיע. זה נוגע עד, מגיע, אבל פה זה מגיע, באמת זה הכל. הריח, מה נאמר? תראו, יש פה איזה, טוב, שעל ידי הריח, היינו, על ידי זה מגיע בעצם, שואין, על ידי זה, רגע שהוא מגיע, הוא מגיע לעצם שלו, והוא מגיע לעצם שלו. כן? אולי יש לומר יותר שעל ידי שהוא מגיע לעצם שלו, אז הוא מגיע לעצם שלו. כי באמת, אם נסתכל סתם חוש הריח, אם אני מסתכל עליו, אז חוש הריח בדרך כלל זה גם כן דבר מאוד חיצוני, וזה מה שהעניין שכתוב שהעבור, שהמצווה של העובס, הם היו רק רייחס, אז לגריוס זה, לפחיתות זה. אלא מה, הנקודה היא שברגע שאני בא, אני משתמש בחוש הריח, זה מגיע לעצם שלי, עכשיו מה יש בשמן, ריח, אפשר לשאול ביג דיל, הפנימיס של הפנימיס, אבל כשמדברים על בן אדם, אז יש איפה, יש פנימיס לאיפה להיכנס, ויש חיצייניס שיש בה מה לחסות, כן, זה שיש את, יש מה לחסות, ויש מה שמחסה, כן, את כל ההצגות והאווה, הם מחסים על העצם, כן, ברגע שהוא, המציס של המציאות שלו, זה האף שלו, של המציאות של משיח, זה האף שלו, זה הערכה, כלומר, הוא במצב פנימי, הוא במצב יחידה, במצב יחידה, אתה יודע לך, אילו יצויר, הייתי לובש יחידה על העיניים, משקפי יחידה, הרי הייתי רואה את הכל בצורה אחרת, הייתי מסתכל, הייתי רואה מעשים של אנשים בצורה אחרת, פעולות שלהם בצורה, אז הכל היה נראה אחרת, ומילא הוא רואה,
פנימית שלא פועלת, והוא רואה גם פנימי יש. ומילא, הוא רואה תמונה שלמה. תמונה שלמה היא נראית אחרת, היא נראית לגמרי אחרת, נראה שפיטה שלו היא אחרת. הנה, על ידי זה יכול לדעת גם ענייניו של הזולת עד העצם. כן? עד העצם, מה, עד העצם איך מתרגימים? ביזן פופי. והוא לא אומר את זה, הנה תסתכל, המלחייה לא עבדה לא פעם, הנה כאלה. כן, הרבה, או יחיין עם סיניונים, ביזן עצם, ממש. אפילו את העצם הוא דיו. כן, אבל הוא יכול... לא, טוב, בסדר, עד העצם פה, הכוונה עד עצמיות של הדברים. שדווקא אז הוא אמיתת המשפט ושפט בצדק דלים. וזהו גם כן השייכות לעניין המשיח, הנה פה זה הנקודה מה שהיירתי בכל פעם, זהו גם כן השייכות לעניין המשיח עת על התו הצדיקאי הבטיובתא. להיות שעניין המשיח הוא דמורך ודאים, שזהו המשפט מצד העצם, לכן יהיה עניין, באמת, סליחה, אם רואים שמה שאמרת מקודם, שהמשפט זה מצד העצם, והוא רואה את ענייניו של הזולת עד העצם. זאת הנקודה, זה מכיוון, הכל בה מתחיל, מזה שהעצם שלו התגלה. לכן יהיה עניין התשובה גם בצדיקים. לפי שכוחות הגלויים אינם הוראה על העצם, שערב, הנה, רבן יוחנן בן זכאי נמצא פה, שערב שכוחות הגלויים הם בטוב, מכל מקום אפשר להיות שהעצם יהיה במקי הקליפות. כמו רבן יוחנן בן זכאי, שאף שלא הניח דבר גדול וקטן בכל העילויים שחשבו שם בגמרא. מכל מקום, הנה מצד הנתנותו, וזאת הענווה האמיתית הרי, זה לא שהוא הכחיש את הדברים, ולא נכון, אני לא באמת יודע את כל השס, וגם כן אני יודע, אתמול התעלמתי מעבדה, בית פארקר ברחוב, הוא ידע מי הוא, הוא ידע מי הוא. אלא הוא אמר, ואין ידע בעצם מליחים איסי, לפי שכוחות הגלויים אינם הוראה על העצם, זה מה שרואים רואים, אבל, אשר מזה, הנה משיח, את על התו הצדיקאי בטיובתא, משיח, הוא ישים את הצדיקים במקום הנכון שלהם, הוא יגלה לו, צדיק, יש מה לעבוד, אני רואה אותך דורך ודורך, אני רואה אותך, אני רואה לך גם את העצמות, כן? ורנטגן, כן? שכל עניין שהדימותים וזה, זה ממש עניין של מושיח. הדימותים, CT, MRI, רנטגן, איך קוראים לזה, נו עם הכל, אולטרסאונד. זה פשוט מאוד, זה עניין של שרואים עד העצם, זה פשוט מההתגלויות של משיח. זה ההגדרות של משיח. רק אני חייב להגיד משהו לך, סליחה, סליחה רבותיי. אבל זה לא תמיד התוצאה הטובה. אוקיי, זה. אוקיי, כל הפרסות. יש זהו, סתם משהו אחר. בלי קשר. יש, פעם הבת שחברה היא לימדה אצל גברת רבינוביץ'. יש אשתו של רבינוביץ' שלנו. אז היה פרשת שאיפתים. היא אמרה ככה, הסבירה ככה הרב מסביר שיש שיפט ויש ייעץ. מה ההבדל בין שופט ליועץ? היום העולם עובר מרמזורים לכיכרות. רמזור הוא אומר לך, הוא מוריד עליך מה לעשות. והכיכר הוא מפעיל אותך שאתה תיכנס, שאתה בעצמך תעבוד. אתה תיקח, רמזור זה שופט, וכיכר זה יועץ, ורואים שהיום אנחנו מתקרבים למשיח, אז העולם עובר למצב כזה של פחות הכתבות, יותר הפעלה של המציאות, שלך למה נזכרת, הוא אומר, מתקרבים למשיח וזה, אז הכל נהיה שיקוף של הדברים, רואים דורך ונדורך, רואים את הכל, את הכל מה נמצא. אבל שהמכשיר רנטגן הוא לא המשיח בעצמו, אז גם לו יש מה ללמוד עוד כמה דברים.
לעשות איזה מכשיר רנטגן, מסתובב לך ואומר, שלום, אני המשיח. ויש גם כאנשים, אתה יודע, היום יש צדיקים, זה הרנטגן, ה-MRI, ה-CT, יש מטה שאני מופיע, אני חושב שאתה מבין למה, אני קוראים לרנטגן. טוב, יש לי כבר פיתוח על העניין, אבל נעזוב את זה, אתה לא יודע מי יכול להקשיב לשאול. כן, אני כמה ניסים בעניין הזה, ניסים של איפוק. דיברתי ואחרי זה בן אדם בא וואו, ואני שומע את הזה, הוא אומר, וואו, איזה יופי. הוא חשב שאיזה יופי, כמו שהוא שומע, אני אומר, איזה יופי ששתקתי. טוב, נחזור. זאת אומרת, אז יוצא כאן, וזה נשים לפה, זה הנקודה שרציתי להעיר מקודם, שבעצם, הרב פה, שבעצם, הרב פה אומר, אז איך הוא יחזיר, לא רבן יוחנן בן זכאי, אבל אדם כמוהו, אלו באמת, רבן יוחנן בן זכאי, בסופו של דבר, בתחילתו של דבר, הוא היה צדיק, וצדיק מצד העצם, וכל העניינים כולם. ואצלו זה היה רק מצד העניבות שלו, כל העסק הזה. אבל באמת משיח יבוא והוא יעשה סדר. כן, הוא לא, הוא לא יתמה חלילה, הוא לא, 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 לא ירחק קרובים, אבל הוא יקרב רחוקים, אדם שבסופו של דבר הוא במציאות של רחוק, והוא עם גלימת צדיק, גלימה אני מקווה מלשון לבושים. אני לא מתכוון לבושי צדיקים, מסגול ואדום, אלא יש לו לבושים של צדיק, אז הוא יקרב אותו, אין, הוא גם אותו, הוא יקרב, הוא יגלה לו את הנקודה של זה, הוא יחזיר אותה בתשובה. שם, הוא לא אמר ככה, הוא הביא את רבן יוחנן בן זכאי, אבל בכלל על הצורך העניין הזה, רק הצורך העניין שיש התכנות שיהיה מציאות כזאת. פה הוא בכלל מסביר, הנקודה, שמשמעה הפירוש, כלומר, זה המדרגה הראשונית. אמנם, עדיין צריך להבין, אוקיי, אתה לא תירצת לי, למה? שהרי כל זה הוא בסתם צדיקים. היינו צדיקים מצד כוחות הגלויים, שלכן שהם הם עניין תשובה, משום שכוחות הגלויים אינם הוראה לעצם. ואפשר להיות שאף שכוחות הגלויים הם בטוב, מכל מקום, הנה העצם יהיה בעמקי הקליפות. אבל הנה זה שמשיח, אתה וצדיקאי בתיובתא, הרי קאי על כל הצדיקים. כן, המשיח לא בא, בא לתפוס כאלה שעם בגדים יותר גדולים מהמידות שלהם. הוא בא להחזיר את הצדיקים. צדיקים בתשובה, זה לא רק את סרורי הצדיקים. ושלכם מביאים ראייה על זה ממשה רבינו, אשר קודם הסתלקותו הגיע לתשובה מצד שהרגיש גילוי את המשיח. כן, ככה אמרנו בסוף המאמר הקודם, רב רייץ אומר, משה רבינו מצד ההסתכלות שלו על משיח ודורו, אז הוא חזר בתשובה, הוא הגיע למדרגה של תשובה. עכשיו מה תגיד על רבינו, משה רבינו היה חלילה, הוא אפילו לא טעה בזה, כן? אפילו מצד הנפלתנותו הוא לא אמר את זה. רבן יוחנן בן זכאי אמר מצד הנפלתנותו שאני ידע דרך המוליך, למשה רבינו אפילו לא יודע לו. זה מה משה רבינו? והרי משה רבינו, בוודאי היה צדיק גם מצד העצם, שהרי אפשר לומר שחס ושלום וחס ושלום היה עצמותו בעמקי הקליפות? זה אין. ובוודאי שעצמותו היה במקום קדושה, במקום קדושה, במקום הנעלה ביותר. מה זה? זה המובחר. נו, ואם כן, אינו מובן, מה שייך במדרגת צדיק הזה, עניין התשובה. מה זאת אומרת, משיח בא להחזיר, תעזוב את משה רגע, אל תעזוב אותו, אבל נגיד, לא משה, כן? צדיק שבמדרגה, והיו כתורות כאלה צדיקים, שהוא מושלם מצד. המציאות הפנימית שלו, מה תחזיר בתשובה שם, לאיפה תדחוף את זה, מה תעשה, מה תשדרג אותו, אתה צריך להוריד את הכולם בשביל לעשות, לא יודע, ליצור איזה, להוריד את המדרגות בשביל שאחרי זה תוכל להגיד שנטפס בחזרה למדרגה החדשה. ואם כן אינו מובן, מה שייך במדרגת צדיק הזה עניין תשובה,
רב שנדבר לאל. דיבור המפחיד שבאור אחת. כן, לא מזהה את זה בדיוק. שעניין התשובה הוא הסביעות הרצון ממצבו הקודם. ולהיות... יש תשובה. אני לא יודע, אולי זה בסוף המאמר הקודם יכול להיות, היה שם. כן, דיברנו על מושג זה, כן, דיברנו, זוכר. שתשובה, בעצם העניין שלה זה ללכת מי. אצל צדיק, בדרך כלל זה ללכת אל. נהיה אל האור. ותשובה, זה לא נעים, אבל זה לברוח מי. מי? לפני הדרגות. לא, לא, רגע. לא כל כך בתוקף. לברוח מי. תשוב ועניינה זה לברוח מי. וברגע שאתה בורח מי, אז נכון שזה נשמע כזה... כן? מה, זה נשמע הרבה יותר ערכי ללכת אל, אבל לברוח מי זה הרבה יותר חזק. כן? לברוח מכלב שחור עצבני מחודד שיניים, זה הרבה יותר מהר מאשר לרוץ לקשת בענן, ולראות מאיזה אבנים טובות יוצא האור היפה הזה, כן? זה הרבה. וזה העניין של תשובה. תשובה, הבכי ליוסר של תשובה, זה בבריחה מי. אז מצד אחד, מה זה שייך בצדיק? מה זה שייך בצדיק לברוח מי? מה משיח? אז אוקיי, ניסינו. הוא מגלה לו גם כן בה יש לברוח, והוא פועל בו את האמן, נותן את המנוע הזה של תשובה. אז אומר, רגע, נכון, תשובה זה לברוח מי. אבל אתה יכול לבנות כזה דבר גם כן אצל צבי. מה? נאב שנדבר לי שעניין תשובה הוא אי הסביעות רצון ממצבו הקודם. ולהיות שאתם מדבקים השם לוקחים חיים כולכם היום, היינו דקות, עצם הנשמה בעצמות אין סוף ברוך הוא, שקצת דקות זאת, הנה עניין התשובה הוא תמידי, שהרי אין סוף ברוך הוא למיילו, מיילו עד אין קץ. יש את הנקודה שתמיד יש לך ללכת אליו, יש לך תמיד את הנקודה שיש לך ללכת אליו, הוא גבוה אומר, הגעת, יופי, עלית על האברסט, יופי, תפוח על גבי תפוח. יש שם דברסט קטן עומד שם, ותגיע אליו, אז יש עוד דברסט קטן לעלות. זה נכון, זה מצד העניין של התקדמות קדימה. בסדר, אוקיי, אבל כמו שאנחנו אתמול דיברנו את הסיפור הזה מרב סעדיה גאון, כן? מרב סעדיה גאון, נכון, יש שם למעלה, אבל אני רוצה לברוח מפה. מכיוון שזאת לא התכלית וזו לא המכוון, אז בעצם יוצא שהווידה שלי של היום היא עבודה מוגבלת, ואני רוצה לברוח מפה. מי אמר שצריך לברוח רק אני יודע מה, מחילולי שבת, ואני יודע מה, וללמוד תלמוד בבלי, אני רוצה לברוח מפה, כן? וממילא אז אתה יכול לבוא ולומר, שגם כהנה משיח, הוא עתיד להחזיר את הצדיקים בתשובה, יכולת אולי לומר את זה. כן, זה באהבה מיני כזאת. ולהיות שהוא למעלה, מעלה עד אין קץ, כן, עניין התשובה הוא תמידי, שבכל מדרגה שהוא עומד, הוא רוצה לעלות למעלה יותר, שזהו עניין התשובה, עוד פעם, באופן של תשובה, לא באופן של, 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 של אל, אלא באופן של מי. כמו שאנחנו, כמו שנתתי דוגמה אתמול, סיפרת את הסיפור עם רב סעדיה גאון, אתה שמע? לא באופן שלה, זה כן באופן שלה. רגע, בוא נראה. אתה זוכר אתמול את הסיפור עם רב סעדיה גאון? שרב סעדיה גאון היה, ראו אותו תלמידיו, עושה תעניות וכל מיני זה. בסיפור אני שמעתי את זה מרב מוישה ובר. אז הוא אמר שהוא עשה גלגולי שלג. אני אחרי חשבתי, איפה גלגולי שלג באיראק? אני יודע, אולי יפעו את זה או משהו, אבל יכול להיות שהוא עבר, הוא היה גם נושא סיבובים לארץ ישראל ולמצרים, אז יכול להיות שאולי זה היה בסוריה, אולי הוא תפס איזה... לא משנה, זה פרטים טכניים, הנה, אנחנו יכולים לעשות גלגולי שלג, יש לנו פריג'ידר, אפשר להוציא. אבל, שאלו אותנו דבר רבינו, הוא אמר להם, הוא ספר את הסיפור שהוא התארח אצל בעל הבית בשבת, והוא לא ידע עליו, ואז הוא... לא סיפרת את זה אתמול? לא סיפרת את זה אתמול. אתמול. ואז הוא...
הוא לא ידל שמי, הוא כמעט נתן לו אוכל וזה, וכבוד, והכל, ועניינים. כל אנשי העיר מגיעים, נודע להם של פסדי גוין, מה, הם התחילו לעשות הפגנות, זה, וניכנס, והוא שבא קרה, אמרו מי, מה, ראש כל בני הגולן, אם אתה צריך לבית, אז הוא התחיל להתפלש ברצפה, סליחה, וסליחה, וסליחה, ממש סליחה, אם אני הייתי יודע, עכשיו, מה שקיבלתי אותך, מה שקיבלתי אותך, זה לא יעזור, אנחנו לא היינו במקווה, אנחנו הולכים למקווה. לא, לא, אתה צודק. אתה צודק, אבל לא היינו במקווה. וואלה, זה לא היה לי בראש, סליחה, ממש, וואח. סליחה, יונה, אתה צודק. אתה צודק, אבל ממש זה לא היה לי בראש. וואח, צודק, באמת. צודק. סליחה, לא צודק. יאללה, בסדר, בוא נמשיך. ואם כן, אז הוא אמר, גם אני אתמול למדתי, והייתי, ועבדתי את הקדש ברוך הוא. אבל היום למדתי עוד, מה? זאת אומרת, הווידאו של אתמול זה היה בושה וחרפה, זה לא מתאים לקדוש ברוך הוא בכלל. אז עכשיו, רגע, בוא נראה. אומר הרי ב... יכול להיות, אבל מכל מקום אינו מובן. ולפי זה מדוע זהו עניין כל כך נפלא. ואותי דו ספרה, גבלתי כזך, אשר משיח דווקא יחדש זה, שהרי כללות העניין היה גם קודם. הנה, כמו שאני אמרתי על, את הסיפור מרב סעדיה גאון. הנה, יש לך סיפור כבר לפני יותר מ-1,000 שנה זה היה, שהיה את המציאות הזאת, וזה באמת שריח אצל כל משיח. משיח, אתה לטב הצדיקאי, בתיוכת, לא יכול להגיד את זה. זה עומד בכלול הכללים, וזה באמת, ולכן אני, עוד פעם, אולי, אני מבין שאתם יכולים לבוא להגיד פה, שזה עניין התשובה, שהוא רוצה יותר. אבל לפני שנייה הוא הרי הגדיר, שעניין התשובה זה לברוח מהרע, שזה הבעיה של תשובה. הנה, בשורות, היא שביעות רצון מצבו הקודם. אז זאת אומרת, שהוא אומר שזהו עניין התשובה, שהוא אומר פה, זה בכפיפות למה שהוא אמר מקודם. ולכן, הדבר הזה, שמשיח, זה גם קיים, זה דבר שקיים גם עכשיו. לא צריך להגיע בשביל זה, זה לא, בסדר, משיח יחדד את זה, עוד יותר טוב, אבל זה לא, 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 לא זה עניין של, צריכים למצוא תירוץ אחר, זהו. הרב, אתה מוכן? מה, כן.